זה ליל חמישי, אמא חולמת חלום נוראי. ליל שישי, אבא עושה קידוש, חתיכת לחם השאלה לנו. פתאום שומעים מהגרמנים ללכת לעבודה בשדה תעופה. אמא שמעה את הדבר הזה, אמרה לאחי, לך לעבודה. ואמא, שבת? אז אומרת, ליבי אומר, זה הצלה של כל המשפחה. היא צירפה את זה מהחלום שלה. והיא הבישה אותו את המעיל, נתן פרוסת לחם, והזדחפה אותה החוצה לגשם. הוא הלך לעבודה, חזרות בוקר חזר מעבודה, חוזרים לגטע הגדול, והיה גשר לבוא, תמיד חפשי היה. כאן עומד גרמני, ולא נתן לבוא. אז הוא אומר, אני חוזר עכשיו מעבודה, אני רוצה לאבא ואמא, תישאר אתה בחיים. עוד קצת, עוד כמה רגעים לאבא ואמא לא יהיו כבר. הוא שמע את זה, התחיל לרוץ בכל כוחו. והוא רצה לראות עליו, לראות עליו. והוא עבר את הגשר ובסמטאות והביתה, סיפר, עומד אקצליות. התחיל בכי. אז אני לא מבין אתכם. כל החיים אנחנו פעלים קריאת שמע פעמיים ביום. שמע ישראל, ואל תקרב כל לבבך וכל נפשך, למסור את נפשנו על קידוש השם, פעמיים ביום. זכינו כזה רגע יקר בחיים, למסור נפשנו על קידוש השם, אתם בוכים. אז לא צריך קודם שמחה, כרגע זה יקר בחיים, שזכינו לזה. יש תפילה נקרא, והאמא דובת אל גת, תחנון. ברגע שאדם אומר את זה, אבל צריכים פה על הארץ, פשוט ידיים ורגליים, כמו בית המקדש, שתחווה בית המקדש. נפלנו כולנו על הארץ, ידיים, פשוט ידיים ורגליים על הארץ, נפלנו, והתחילנו להגיד את התפילה הזאת. על באבך תוכחנו, כי אם במוות זכרה ושאול מי ידע לך. ובכי היום אמרנו את זה, ואמרנו את לנו שבח, כמובן, גמרנו את זה, פתאום שמענו קולות, קולם החוצה, גמנית. יצאנו, אחי שעבד לילה כבי פתק, כמו... כתוב רק תריכון, אמא לידה. בני לא היה מחלל שבת, אם לא הצלה של המשפחה. היא דחפה את החוצה, יצא החוצה לאדם אדום, אמר, חזרתי עכשיו מודעת לילה. עמדו שלושה גרמנים סוסלקציה, אמרנו לה, מה אתה עושה? שלחו, שלחו, שלחו. אז תוך 7.5 לבילים, 5 איש נשארנו בחיים. בזכות... העבודה של לילה, שבת, הפתח שלו. בזכות שהגרמנים לא נתנו לעבור את הגשר, ירה עליו, הוא רץ את הגשר להציל.